שלום חברים, מה שלומכם? היום אנחנו בעוד פרק של פופים, והפעם נדבר על פופים שהם צ'ייסים. מי שאוסף פופים יודע שמרבית הפופים עצמם הם קומונים. קומונים זה פופים שבדרך כלל הם בטווח מחירים רגיל, לפחות בארץ. פופים שעולים עד 60 שקלים, והם פופים שאין להם שום דבר מיוחד, מלבד זה שהם מייצגים או פופ ייחודי משל עצמו, או פופ שהוא חלק מתוך סדרה של כמה פופים, והם מאוד יפים, הם מאוד חלק בלתי בעצם נפרד מהאספנות עצמה, אבל אין להם משהו שמייחד אותם לעומת פופים אחרים. צ'ייסים זה בעצם פופים שעל האריזה עצמה ישנה מדבקה של צ'ייס. זאת אומרת שזה פופ שהוא הרבה יותר מיוחד. הרבה יותר קשה להשיג אותו. בדרך כלל הערך שלו עם הזמן יהיה הרבה יותר גבוה. ולפופים שיוצאים אחת ל6 פופים בקופסה, או אחת ל12 פופים בקופסה, וגם לא בכל פופ ולא בכל סדרה שיוצאת, זאת אומרת חברת פאנקו עצמה מגדירה לעצמה איזה פופים הם בעצם יעשו כצ'ייסים. ומי שמצליח לאסוף את הצ'ייסים האלה זה בעצם הרבה יותר מאתגר, הרבה יותר כיף. זה קרה לי גם בחול, שמצאתי צ'ייס שחיפשתי במשך 10 ימים, ובמקרה יום לפני במדף האחרון שאני בא לאסוף פופ אחר, אני פתאום קולט את הפופ שרציתי. בחול אגב אין הבדלים במחירים בין צ'ייסים לבין פופים שהם קומונים. זאת אומרת שהחנות לא מתמחרת את הצ'ייס במחיר גבוה יותר. בארץ זה עובד טיפה שונה. יש חנויות שמוכרות את זה בפי 2, בפי 3 מהמחיר, כי יודעים שאנשים מחפשים פופים כאלה בנרות למי שאוסף אותם. זה פופים שכשאני עצרתי את הארונית שמאחוריי עם הפופים האלה, אז הם כולם בפרוטקטורים רכים או קשים, ואני אציג לכם מדי פעם ככה 2 פופים שהם צ'ייסים מהאוסף שלי. אז פופ שחיפשתי, קודם כל ראיתי אותו בארץ, באחת החנויות, במחיר של 140 שקלים. אבל מי שאוסף יכול לדון במחיר הזה עם עצמו, כי בדרך כלל שוב בארץ הרבה יותר קשה למצוא פופים שהם צ'ייסים. זה לא דבר של מה בכך, זה לא שאתה עובר בתוך החנויות וכמו בחול יש לך סטנדים שלמים רק של צ'ייסים. יש ממש, אני חושב ברגל חנות אחת או 2 שאפשר לבדוק או לראות דברים שהם מיוחדים בנפרד מדברים שהם קומונים, אבל את הפופ הבא אני פספסתי אגב באותה חנות שהציעה אותו ב-140 שקלים, בדיעבד לשמחתי. הייתי מוכן לשלם את המחיר הזה על הצ'ייס הזה, כי אני מאוד אוהב את הסדרה הזו, אבל לשמחתי מצאתי אותו בחול, לבסוף, בניו יורק. מדובר בפופ של מיסטר בין. מיסטר בין, מספר 786. הפופ הזה, זה פופ שני שלי של מיסטר בין. כשאני התחלתי לאסוף את האוסף שלי, לפני כ8-9 חודשים, בערך זה היה בדצמבר או ינואר, שזה היה בדצמבר 2018, קניתי 2 פופים של סופרמן, של מלכת הלבבות, ואם אני לא טועה, הפופ השלישי או הרביעי שלי היה מיסטר בין. איך שראיתי, אני התאהבתי בדמות, זה תוכנית קומדיה בריטית ששידרה במקור מ-1990 ועד 1995, זה סדרת באמת קלט והומור באמת שנונה ומצחיקה. לא מבין איך אפשר שלא להתחבר לזה, להומור הבריטי הזה של השחקן הנפלא הזה בשם רואן. אני חושב שהם צילמו עוד הרבה אחר כך, עוד כמה פרקים, כי הסדרה הזאת תפסה תאוצה והצליחה מאוד. כל פרק, אם אני לא טועה, הוא בסביבות ה-25 דקות לפרק, ומה שמייחד את הבחור הזה, את מיסטר בין, זה שהוא נורא אאוטסיידר, הוא נורא חי לבד במין בית משלו ומטמיע אורח חיים שונה לחלוטין. יש לו רכב מאוד קטן ויש לו את הדובי שלו, שזה סמל המסחרי שהולך איתו,
גם בפופים עצמם, גם פה הוא בפיג'מה והוא מחזיק את הדובי שלו, זה דבר שהוא בלתי נפרד ממנו, וזה פופ שאני ממליץ עליו לכל אספן. זה הפופ הזה, זה בעצם מיסטר בין פיג'מאז. הוא יצא ממש לפני חודשיים-שלושה. יש עליו טירוף בארץ. כל החנויות שכבר כן מוכרות אותו ב-140 שקלים, 150 שקלים. היה איזשהו כנס של פופים וראיתי ילד חמוד בין איזה 12 שמוכר אותו בקרוב ל-200 שקלים. אני לשמחתי, באמת שלשמחתי, אני ביום האחרון שלי בניו יורק, יום לפני היום האחרון, סליחה, הלכתי בפעם הרביעית לאותה חנות שכבר הייתי בה, שחיפשתי בפופים, וראיתי את הפופ הזה עוד הפעם במצב הזה, מהצד, ומהצד לא רואים שזה צ'ייס, לא ניתן לדעת, הוא נראה בדיוק כמו הפופ הרגיל. ואיך שבאתי להושיט את היד, סתם מתוך הרגל שאתה רואה פופים ואתה רוצה עוד הפעם להביט בהם ולהסתכל בהם, אני פתאום קולט את המדבקה הזאתי. אני הייתי שם, אם מישהו היה רואה אותי באותו רגע, היה חושב שאני משוגע. צהלולים וריקודים ושאגות של שמחה, כמו מישהו שמצא עכשיו מטמון או זהב. הפופ הזה הוא צ'ייס, המדבקה הזאת עושה את הפופ הזה בעצם כל כך מיוחד וכל כך יותר נדיר מהפופים הרגילים, שבבוא הזמן בעצם, שוב, אני מניח שגם הערך שלו יעלה. פופ הזה שנמכר בארץ ב-140 שקלים, נמכר בעלות של, תסתכלו בעצמכם ותראו את ההבדלים, $9.99. זה העלות שלו. 38 שקלים לצ'ייס של מיסטר בין. זה מה שנקרא פופ הנטינג בחול, שאתה מחפש, גם בארץ, אבל שאתה מחפש ואתה מוצא גם במחיר אטרקטיבי. זה הדבר ראשון. אז מפופ שעולה $10, אני רוצה לראות לכם פופ שמצאתי אותו בארץ, שעולה, אם אני לא טועה, בין 85 ל-$95, זה השווי שלו, וזה הפופ של סופרמן. מספר 07, זה הפופ. הפופ הזה, מה שמיוחד בו, אני הבנתי את זה אחרי שקניתי את הפופ הזה. כשקניתי אותו לא כל כך הבנתי, אבל ראיתי אנשים שכותבים בקבוצה שאני חבר בה, לקחו את הפופ המיוחד של סופרמן, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני מבין שהוא מטאלי, אני מבין שהוא מיוחד, אני מבין שהוא ישן, הוא מ-2011 או 2012, אני מבין שיש לו ערך מאוד מאוד גבוה, אבל מסתבר שאחרי שיצא הפופ הספציפי הזה של סופרמן 07, יצאה גרסה נוספת שלו, רק עם מארז העטיפה עצמה בצבע שחור. זאת אומרת שהפופ עצמו הוא אותו פופ, אני חושב שגם השווי שלו הוא אותו שווי, אבל יצאה גרסה אחרת שלו, כנראה כעבור 2 או 3, וזה הפופ המקורי עם העטיפה עצמה הכחולה, וזה מה שאנשים בעצם מחפשים או אוהבים בנושא של אספנות. אז הפופ הזה בעצם יש לו כאן כל מיני פופים נוספים, של בטמן, של רובין, זה סיריוס אחד, שתבינו כמה שזה פופ ישן. בטגרל, פינגווין, רידל, ג'וקר, יש כאן באמת מבחר של פופים מגניבים, כי באמת, במי שאוסף את זה, או מי שהתחיל לאסוף פופים. זה כנראה הסדרה ממש הראשונה של הפופים שהתחילה. אני היום הזמנתי פופ של ראסל מאפ, וזה סיריוס 5, זה סיריוס 1. אז למצוא דבר כזה בקופסה, במצב מינט, באמת, זה מציאה שלא תכננתי, אבל ככה יצא. זהו, אלה שני פופים הם מוגדרים כצ'ייסים. אני אנסה לעשות לכם בהמשך עוד סרטונים על פופים שהם צ'ייסים שיש לי פה מאחורה. וזהו, אם יש לכם שאלות, בקשות, עצות, אפשר לרשום למטה בתגובות בערוץ. שיהיה לכם שבוע טוב ואחלה יום. ביי.